כל החיים, רבותיי, נערי האהובים שלי זה גישה. כל החיים, נערי האהובים שלי זה רק גישה. אם גבר ידע לבוא בגישה טובה לאשתו, אם אישה תדע לגשת נכון לבעלה, אם אבא ידע לגשת נכון לבן שלו, אתה מציל חיים שלמים. אלה שלך עכשיו עשה טעות. אבל הוא בן 18. הוא כבר יש לו רישיון, הוא ילד גדול. בסדר, הוא בן 18, בן כמה אתה? אני 50, מה זה משנה? לא התנהגתי ככה בגיל שלו. נו, ו... לא, אני רוצה לחנך אותו. ככה לא מחנכים. אז איך? תשמע מה אמרת לו. אמרת לו, תתבייש לך, אתה ילד מפגר, אתה מתנהג כמו מטומטם, כמו תינוק, אין לך שכל. נו, מה, זה לא נכון? אין לו שכל. לא, זה לא נכון. אז מה, איך להגיד לו? כזה חכם כמוך, איך לא מתאים לך לעשות את זה? אתה כזה ילד חכם. אם היו אומרים לי אלף פעם שאתה עשית את זה, הייתי לא מאמין. כי איך אתה, מה, לא כזה, איך עשית את זה? לא מתאים לך. אתה חכם. זה גישה. תראה מה זה. אתה מראה לו שהוא עשה לו בסדר, אתה רוצה שהוא יעשה לו בסדר, רק מה ההבדל באיך הגשת לו את הלא בסדר שלו? יכולת להגיש לו בזה שהשפלת אותו, כי אתה גדול, יש לך אור גדול, והוא קטנצ'יק, ואתה זלזלת בו והשפלת אותו, ובמקום שהוא יבין שהוא עשה לו בסדר, הוא שונא אותך עוד יותר, הוא לא יקבל ממך, הוא ימשיך לעשות אותו דבר, הוא יעשה לך דווקא, אתה גם תאבד אותו, הוא ישנא אותך, הוא יסלוד ממך, הוא יברח ממך, הוא יסבול ממך, הוא יאבד לך. מה היית צריך לעשות? ללכת בגישה שונה. לרדת אליו לראש שלו, לדבר איתו כאילו אתה קטן ולהגיד לו, אחי, לא מתאים לך. איך לא מתאים לך? כזה חכם כמוך. אני מחזיק ממך שאתה אחרון שהיית עושה את הטעות הזאת. לא מתאים לך! ואז מה היה לך? אתה צודק, לא מתאים לי, אבא. לא דחסתי את זה, אבא. האמת, לא דחסתי את זה. איך מסיק עם תוצאה אחרת? גישה שונה. איך מוציאים אדם מהחושך שלו? לא עם פרוז'קטורים. נותנים לו פנס. איך מאכילים אדם קטן? נותנים לו דברים רכים, חלב. תיתן לו סטייק, הוא יחנק, הוא ימות. נו, אז מה אם זה טעים לך? לכן, אומר רבי נחמן, כל העניין בעולם זה גישה. לכן אמרו חז"ל, תמיד תהה שמאל דוחה וימין מקרבת. אתה רוצה לחנך? צריך לחנך. תעשה את זה עם יד החלשה. לעשות את זה עם שמאל? לא, לא, לא. לא עם שמאל, צדיק שלי. תעשה את זה חלש. הצד החלש של האדם זה צד שמאל. תעשה את זה חלש. אבל מגיע לו עונש, נכון, תעניש אותו, אבל חלש. דקה, שתיים, שלוש, ארבע, די. למה? תהיה שמאל, דוחה. שאתה רוצה לדחות את הילד? אתה רוצה להניש את הילד? אתה רוצה קצת למרר לו? אתה רוצה קצת לחנך אותו, להניש אותו? צריך. לא אמרו שלא צריך. תמיד תדע, תהיה שמאל, דוחה. שאתה רוצה לדחות מישהו, תעשה את זה חלש. למה? תשאיר אותו קרוב אליך. לך, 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 לך. אבל ימין מקרבת. כשאתה מחבק אותו, תעשה את זה חזק. כי יד ימין, צד ימין זה צד חזק. כשאתה רוצה להגיד לו בוא, תחבק אותו חיבוק שאתה לא עוזב אותו. אתה לא מרפא ממנו. לכן בחינוך וגם בשלום בית, ובכל דבר ודבר, בכל זוגיות, בכל שותפות ואחים. אתה רוצה לקוס על אח שלך? מותר לך לקוס. מותר לך להסביר לו. מותר לך, אבל גם שאתה אומר לו משהו שקצת דוחה אותו, או קצת מרגיז אותו, או קצת מרגיש שאתה מעניש אותו, תעשה את זה בשמאל. תעשה את זה בגישה נכונה. למה? כדי שמיד תוכל לחבק אותו.
והחיבוק יהיה חזק.